שלום לכולם, כאן פוקימון או פוקימון מקף תחתון גיימינג, והיום אני אשחק קרייזי או משהו עם דרופר, ואז אני גם רוצה לשחק טיפה אונלי אפ, כי לא שיחקתי המון זמן. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. הנה סטארט. התחלנו. זה קל. מה? נו, למה זה לא יורד לי? מה כתוב כאן? בלה בלה בלה. איך אני מתחיל את זה אבל? אוקיי, אני רוצה ליפול למטה. מה אני אמור לעשות כאן? אני אף פעם לא רוצה מפות. אז אני פשוט הולך על אונלי אפ. מצאתי את זה כאן, הנה, אונלי אפ פורטנייט. יאללה, לא שיחקתי בזה נצח. הייתי האמת ממש טוב בשורטקאט. רואים את האחד כאן למעלה? זה די קל האמת, אז אני ממליץ לכם, אם אתם עושים, אז לכו על זה, אני אראה לכם במשחק. אפילו שנראה לי שרוב האנשים יודעים את זה. זה אולי טיפונת קשה. חלק מהשורטקאט שאני עושה קשים. ואם אתם רוצים להשיג המון XP, אני אראה לכם שיטה שבורה. אני מקווה שהיא עדיין עובדת, כי היא עבדה לי, כי לא שיחקתי בכלל אונלי אפ בצ'פטר 5. אז אולי זה עובד, לא בטוח. הנה, לכו לכאן. אל תעלו בזה, פשוט קפצו ישר לכאן. לכו לשלישי, תעלו למעלה. כאן חייבים לעשות מה? רגע. נראה לי טיפה שינו את זה. כן, שינו את זה, זה לא היה שתי מקפצות, או שזה כן. אז כאן אל תעשו ספרינט, וכאן תעשו ספרינט. וזה יעיף אתכם לפה. ואני פחות ממליץ לעשות את זה, כי זה קשה. הנה, זה הרבה יותר קשה. אם בא לכם לנסות מחדש, נראה לי שיש דרך, אבל כאילו להתחיל לנסות את השיטה הזאת עוד פעם, יש דרך, אבל אין טעם. בא לי פשוט לראות כמה זמן ייקח לי להביס אונלי אפ. כן, אפשר פשוט לקפוץ ישר לשם ועולים למעלה.
ואני כבר אומר, לא כדאי לכם ללכת לכאן, זה בקושי מקצר את הדרך. אז השורטקאט הזה זה לא כזה שורטקאט באמת. שורטקאט זה קיצור דרך באנגלית למי שלא יודע. המטרה להיום זה כמובן 10 לייקים וסאבים זה לא מטרה. רשומים או מנויים, איך שלא קוראים לזה, זה לא המטרה. כי זה משהו שקורה רק אם בא לכם. לי, האמת לא כל כך אכפת לי מהלייקים, תעשו מה שבא לכם. אותי למשל זה תמיד מעצבן שכל יוטיובר אומר תירשמו לערוץ, תנו סאב, המטרה זה מתי, זה המון לייקים. יודעים מה, אני מפסיק לומר את זה. פשוט תעשו מה שבא לכם. כאילו אני אהיה שמח אם תעשו את זה, אבל תעשו מה שבא לכם. אני לא הולך לבקש יותר, כי זה מעצבן שכל שנייה אומרים את זה. אי אפשר כאילו לתת שנייה אחת של שקט. סיזן 2. הנה, תעשו את זה, אבל בעונות מתקדמות יותר. רואים 7,000 XP, עוד פעם 7,000. 7,000. 7,000. או 6,000. כי לאט לאט אתם תשיגו פחות, אבל עדיין תשיגו הרבה. תעשו את זה בכל עונה עד שכזה תרדו מ-5,000, כי זה מאוד טוב. הנה, עכשיו למשל ב-4,000, אומנם זה עדיין 4,000, אבל אין כל כך טעם. אני מת על המוזיקה החדשה שעולים לבל. זה כי אני לא ממליץ. יודעים מה? אני מנסה, זה למה אני לא ממליץ. אני לא טוב באחד הזה. בכלל לא. מה? אני שונא את זה. בא לי משהו אחר. אני לגמרי לא פשוט מוותר. סתם בא לי משהו אחר. אוקיי, קליי. תקשיבו, כדאי לי לקנות את הבטל פאס כי יש לי 1,000 V-Bucks ואני לא יודע מה לעשות עם זה. דהרנו, מה יש כאן? לא בא לי אינפיניט, הדרופר לא עובד. זה משחק ברובלוקס, אובי בת אונה בייק. זה כמו ברובלוקס. זה חיקוי של רובלוקס. תסתכלו, זה כמה סקינים יש לי. והסקין האחד שהוא לא חינם מכל הסקינים האלה, לא כולל שהם בטל פאס, כי כולם פה מבטל פאס חוץ מכמה, זה הוא טודורוקו, טודורוקי זה הסקין היחיד שלו עולה שלא היה בטל פאס או משהו חינם. או משימות, כי הוא לא היה ממשימות, מבטל פאס או חינם. הנה עכשיו עובד. כן, זה ליטרלי חיקוי של רובלוקס. כמה כל מטבע מביא? אה, 1,000. חשבתי לרגע שהיה יותר. רוצים שאני אעשה סרטונים של רובלוקס?
כואב באוזניים. לא מוותרים על אופסי. לא מוותרים על שום מטבע. סלטה. אתם יודעים, XP זה XP. ווילי. אאוצ'י. כן, נראה לי הפעם אני אצטרך להיות מתחת למטבע כדי לא לעשות את זה. נו, תן לי את המטבע! אוקיי, אני... יופי! אאו! זה אויו. למה אני עושה דברים בטעות, שטובים אבל בטעות? זה לא היה בתוכנית, אבל על להשיג את הכסף כן. ארצות הברית. זה רק אחד. אוקיי, אני לא הולך לעשות עכשיו. אאוץ'. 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 אוקיי, אני מפסיק לעשות קולות מעצבנים. אין לי מה לעשות. פשוט משעמם לי. לא! אני הדבר הזה שונא. לא! שונא. הדבר הזה. אין לי כוח הולך לדעת. ייי! אני על גבינה. גבינה מקולקלת ולא מקולקלת. עכשיו אני סתם על חיבור של צבעים. וואי! אאוצ'י! וואי! ונחתתי. זה היה איך. וואי! אאו! רגע עליתי. וואי! וואי! איך לא מתתי בזה? level up. level up. בגלל שזה מטבע קל בטירוף, אז אני לא מוותר. תחשבו, 1000 XP זה פשוט 1000 XP חינם בכל מטבע, אז זה טוב.
די. איך, זה לא בא. חטוב! מה כבר ביקשתי? רק יופי, סוף בסוף. כך שמח. תודה. קופצים. אני זוכרת זה שלב. גם זה שלב. אם אני אעשה סרטון ביוטיוב, כנראה זה יהיה של בלוק זכות. זה משחק מאוד מפורסם למי שלא יודע. ואני כבר בים השלישי בזה, אבל ממש בהתחלה, אבל לא יודע, כי אין לי ממש מה לעשות בים השלישי. כאילו יש לי, אבל אין לי כל כך ראש בשביל לעשות את זה. יותר מדי גבוה. זה הבעיה בזה שאתה משתמש בזה ברמות. לא, זה לא. חצחתי את זה. מדי. אני לא יכול לקפוץ על הנושא רגע. כן יכול. ווילי. חופשי. איך אני אמור לפגוע בזה? לא מבין את זה. פיצה. איה. פיצה. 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 זה היה אמור לפגוע בי. פספסתי את זה. אוקיי, אני רוצה לעשות מהר עם קפיצה אז. כן, זה ייקח קצת זמן. לעלות למעלה. שנייה. לא!
הנחתתי סלטה כפולה. קל. היי. איזי. אוקיי, זה הלו. כאן. זה היה קרוב. זה היה גרוע. ואפילו לא הנחתם. אוקיי, שנייה. קפצתי. מה? אני יודע שהולכת להיות בקפיצה. אוקיי, קפיצה. לא הבנתי מה השלב הזה אמור להיות. ייי, גמרתי את זה. לא, אני שנואה. זה קל. אני בעולם השני. איזה קולי. זה היה קשה מאוד. אוקיי, לקפוץ. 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 את העולם הזה, ואז ביי. ואז נראה לי שכבר עכשיו גמרתי את הסרטון הזה. ביי כולם.